אז מה קורה? אז אני שמתי לב השנה שהרבה אנשים סביבי אומרים, וואו, מה קרה? השנה ממש ממש יש חורף. ואני כאילו ממש שוחקת מבפנים, כי כאילו אתם יודעים שאני קנדית ו... סתם, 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 סתם. אני לא באה להתנסה עליכם, באמת יש ימים שקר לי, כפו לי, האור שלי באמת יבש, יוצאים לי כל מיני אסמה של האור בגלל הקור. כן, החורף כאן וקר, לגמרי קר. גם היום שכאילו 25 מעלות בחוץ ושמש ומהמם, עדיין בבוקר כפו, ובלילה כפו. אז חשבתי שהיום אני אעשה סרטון על טיפים על איך לשרוד את החורף, סוג של winter life hacks כאלה. אני אדבר קצת על איפור וטיפוח והבית, לבוש וכל מיני דברים שפשוט יעזרו לכם להעביר את החורף הזה כמה שיותר מהר לאלה שלא אוהבים את החורף. כי אני חייבת להגיד לכם את האמת, אני אוהבת את החורף, אני חולה על החורף. אז בואו נתחיל עם זה שהאור שלנו יבש, יבש בחורף, לכולנו האור יותר יבש בחורף. לא רק את האור, גם את השיער, גם את ה... זהו. לא, האמת שאנחנו גם מתייבשות כי אנחנו לא שותות מספיק. אז אם אנחנו נתחיל עם הטיפ הראשון שלי, אז הטיפ הראשון שלי זה מה שיש לי כאן, ואני כל היום שותה את זה. אני מוצאת שאם אני כל היום שותה תה או קפה או דברים חמים כאלו בשביל להתחמם, אז אני פשוט על קפאין, ואני לא אוהבת את אלה שהם נטולי קפאין. אז התחלתי פשוט לעשות לעצמי מים עם לימון וג'ינג'ר, שג'ינג'ר זה תמיד מעולה, כי תמיד כזה קצת כואב הגרון בחורף, ונענה, וזה טעים, וזה טוב, וזה בריא, וזה גם גורם לי לשתות הרבה יותר מים, אז אני עושה את זה עם מים חמים, אני אפילו אוהבת את זה שזה קצת מתקרר והופך להיות כאילו room temperature, איך רואים? טמפרטורת החדר. אז זה לגבי זה שאנחנו מתייבשות מבפנים, אבל בוא נדבר רגע על קצת על זה שאנחנו מתייבשות גם מבחוץ. אז הגוף שלנו הרבה יותר מתייבש בחורף, ואני מאוד ממליצה על מוצרים שיש בהם חמת שאה. אני מאוד אוהבת את הסדרה של חמת שאה, כל הסדרה של חמת שאה של אוקסיטן, אתם יודעות את זה. הסרטון הזה נעשה חלקי בשיתוף פעולה עם אוקסיטן, מתוקף תפקידי בתור הפרזנטורית שלהם, אבל אתם יודעים שכבר שנים עוד מלפני שהייתי הפרזנטורית שלהם, תמיד המלצתי על הסדרה הזו. יש את החמת שאה שמגיע כזה בטאב גדול, 25% חמת שאה. עכשיו אני רוצה ללמד אתכם שככל שהמספר יותר גבוה, אז הקרם יותר עשיר. אז 25% חמת שאה זה קרם כזה נורא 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 עשיר, אני מאוד אוהבת אותו בלילה, אני פחות אוהבת למרוח אותו על עצמי ביום. אז מה שאני רוצה להמליץ לכם בסרטון הזה, זה אם יש לכם את הבעיה הזו שאתם לא מורחות קרם גוף בבוקר כשאתם קמות, או נגיד אחרי המקלחת, כי אתם ישר הולכות להתלבש ולתלבש, לצאת לאנשהו ולא ללכת לישון, ואתם מדלגות על השלב הזה של קרם לחוט בגלל שאתם לא אוהבות את התחושה של להתלבש על קרם, אז אני רוצה להמליץ לכם דווקא על ה-15% חמת שאה. זה תחליב לגוף, אז הוא הרבה יותר כליל, אבל עדיין יש לו את ה-15% חמת שאה, ככה שהוא באמת עדיין מספק את הלחות. אבל ספציפית אני ממליצה דווקא על הקרם הזה בסרטון הזה, כי זה קרם שממש טוב לאלה שלא אוהבות את התחושה של קרם, או שאוהבות ככה להתלבש ישר אחרי. ולטיפוח הפנים, אז אני גם רוצה לתת כאן טיפ. בנות שהן צעירות יותר, או נשים שצעירות יותר, ויש להן עדיין נטייה לפיצונים, או אור קצת יותר שמנוני, והן לא אוהבות את התחושה, או שזה עושה להן לא טוב לאור, לשים דברים שהם יותר מדי עשירים, אבל הן מרגישות יובש בחורף, אז אני ממליצה לכם לא ללכת על הדברים המאוד מאוד עשירים, כי זה עלול פשוט להיות כבד מדי, והאור שלכם גם ידחה את זה, ולא באמת ייקח מזה מה שצריך, אלא רק זה יסתום לכם לגבוביות ויהיו לכם פיצונים. אז אני ממליצה לכם על הקרם חמת שאה לייט, יש בזה 5% חמת שאה, זאת אומרת שעדיין יש בזה את החמת שאה, אבל זה הרבה פחות עשיר על הפנים, ולא ירגיש לכם כבד ונספג מהר, וזה אחלה קרם לחוט לחורף. עוד משהו שמאוד חשוב לא להזניח בחורף זה הגנה מהשמש. אנחנו עדיין חשופות לקרינה וחשופות לשמש בחורף. החורף שלנו בארץ עדיין מלאת שמש, ואין שום הבדל בין חורף לקיץ מבחינת קרינה ומבחינת נזק לאור. אז לא להזניח את הנושא הזה גם בחורף. אני לאחרונה, אתם ראיתם באחד הסרטונים האחרונים שלי, אני ניסיתי את המייקאפ הסרום של בובי בראון. יש בו SPF 40, והוא מגן מ-UVA ו-UVB, וככה אם אתם לא רוצות יותר מדי, כאילו לא צריך להסחף עם ההגנה, כי אנחנו גם לא מסתובבות שעות בחוץ בחורף, אבל... תנסו למצוא אולי איזה מייקאפ שיש לו הגנה. לגבי צבעים בשפתיים, אני לגמרי בעד כל צבע, ולא צריך להתקבע לגוונים הקיים, ודווקא בחורף אני אוהבת להפציץ עם אודם אדום ואודם כתום וורוד פוקסיה. אני בחרתי היום בגלוס כתום,
כי אני חושבת ששוב, בחורף זה נותן לי תחושה של שמחות, ועושה כאילו, עושה אותי קורנת כזה קצת יותר. זו לפחד ולא לחשוב שבחורף חייבים להיצמד לגוונים הקיים. אז בואו נדבר טיפה על הבית. אני אישית לא אוהבת להדליק מזגנים בשביל לחמם את הבית. זה מאוד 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 מייבש, ואני שונאת את תחושת חנק כזה, אני בטוחה שאתם יודעות על מה אני מדברת. אבל אין מה לעשות, לפעמים הבית נורא נורא קר וצריך לחמם אותו מכל מיני זוויות, וזה יוצא שאני מדליקה אותו. וכשנורא נורא יבש בתוך הבית, אנחנו מרגישות את זה על האור שלנו, וזה מרגישות את זה באף שלנו, את מכירות את זה שפתאום יש לנו כזה גושים של דם באף. כן, אני אומרת את האמת בערוץ שלי, אין מה לעשות, זה קורה לכולם. אז יש את המכשירים האלה שאפשר לקנות, שהם בעצם עושים עדים באוויר, אבל אני חושבת שזה הכי בזבוז כסף בעולם. למה לקנות מכשיר אם אפשר לעשות פשוט את זה בבית, לבד? אז יש שני דרכים שאפשר לעשות את זה. אם אתם בתוך חדר קטן ואין ילדים קטנים מסביבכם ואתם יכולים לעשות את זה, זה אחלה טריק לעשות את זה בלילה, נגיד בחדר לפני שאתם הולכים לישון. פשוט תיקחו קומקום, שימו אותו, תמלו אותו במים, שימו אותו בחשמל, תפילו אותו ותשאירו את המכסה שלו דלוק, לא דלוק, פתוח. ובעצם כשהמכסה פתוח אז הוא ממשיך לעבוד, ואז כל העדים מתוך הקומקום יוצא החוצה לתוך האוויר, לתוך החדר, ופשוט ממלא את החדר בקצת עדים וקצת לחות. זה אחלה דבר, היינו עושים את זה לתינוקות שלנו, אנחנו עושים את זה עדיין לתינוקות שלנו, כשהם מצוננים בלילה כדי לעזור להם לנשום. זה פשוט לא לעשות את זה באזור שמסוכן, ולא למלא את זה עד למעלה כדי שהמים לא יקפצו החוצה מהקומקום. אבל משהו אחר שאני אוהבת לעשות בבית, שהוא קצת יותר בטיחותי והוא קצת פחות הורס את הקומקום שלכם, וככה גם אפשר לתת ריח מדהים לבית, זה לקחת סיר, למלא אותו במים, שוב לא עד למעלה כדי שכשזה מבעבע שזה לא יקפוץ החוצה, להכניס לתוך המים קינמון, אם יש לכם מקל קינמון עוד יותר טוב, אבל לי לא היה, אז שמתי פשוט קינמון בהפקה, וחתיכות של לימון, ולהרתיח את זה. ברגע שאתם מרתיחים את זה, זה פשוט משחרר את הריח המדהים הזה לתוך כל הבית, יחד עם העדים שיוצאים. אבל שימו לב שמדי פעם גם צריך להרבב את הסיר, כי אם אתם שמים קינמון זה פשוט נהיה כאילו גושים, אז תערבבו את זה טיפה. וגם ככה כל חצי שעה תוסיפו עוד קצת מים, כי המים בעצם מתאדים, ואתם לא רוצים להישאר עם חתיכה של לימון שנדבקה לתחתית של הסיר שלכם, ואז צריך לזרוק את הסיר לפח. אני אומרת את זה מתוך ניסיון, just saying. אבל עוד משהו שאפשר לעשות ככה לתחושה כיפית בבית, כמובן זה להדליק נרות. אתם יודעות, אני מאוד אוהבת להדליק נרות, אני תמיד מדליקה נרות גם בקיץ, אבל בחורף זה כזה עוד יותר מתבקש. אתם שואלים את עצמכם איך אני אוהבת לחמם את הבית אם אני לא אוהבת לעשות את זה עם המזגן, אז אני מאוד אוהבת רדיאטור, הוא הרבה יותר בטיחותי ממפזר חום, הוא לא מייבש את האוויר כמו מזגן, ואפשר כאילו ממש לשלוט כמה חם כמה קר, ואם נוגעים בו הוא לא שורף אתכם. כאילו יש כאלה סופר בטיחותיים היום שגם עם ילדים קטנים שמסתובבים בבית, אם הם נוגעים בזה זה לא שורף לכם את היד, זה פשוט חם ונעים. ולגבי הלילה, אז בלילה קפוא, נגיד בקנדה הבתים חמים, בארץ כאילו לא כזה קר בחוץ, ואני חושבת שיותר קר בתוך הבית, זה משהו הזוי. אז אני קניתי בעצם גם לנו וגם לבנות מצעים, כאילו סדין וציפה וציפית מפליז. אני מצאתי את זה באתר נקסט, אני אנסה למצוא את הקישור ולשאיר את זה למטה בקופסת המידע אם זה עדיין נמכר שם, אבל זה מדהים, אתם לא מבינים איזה כיף זה, איך זה מחמם. פעם הייתי הולכת לישון עם קפוצ'ון ועם גרביים וזה וזה וזה, היום כבר לא צריך, כי הפליז הזה פשוט כל כך חם וכיפי ונעים. נכון, זה לא נראה הכי פיקס ומתוח על המיטות, אבל זה שווה את זה. ואם אתם שואלים את עצמכם למה למיטה שלי יש כזה כבשה חמודה, אז לא, אני לא פשוט ילדה קטנה שאוהבת ללכת לישון מחובקת עם כבשה, זה בעצם בקבוק חם, אפשר להכניס לתוך זה מים רותחים, וכשעושים את זה וסוגרים את זה, אז זה נשאר חם ככה במיטה כל הלילה ומחמם אתכם, וכשיש לי כאב בטן, אני שמה את זה על הבטן, וזה מה זה עוזר, ובלי קשר, זה כיף כי זה חם ונעים. כאילו בהתחלה עידן היה הכי צוחק עליי בעולם שאני סבתא מסתובבת ממה בקבוק חם שלי, אבל כאילו תכלס לא אכפת לי. זה כיף לי, and I'm owning it.
אפשר לראות שגם ליד המיטה שלי אני שומרת את הלפטופ שלי, זה בגלל שאני אוהבת בחורף להיכנס למיטה מוקדם עם הבקבוק חם שלי מתחת לפליז ולראות סדרה טובה. ואני כבר בעונה השישית, מסיימת את עונה השישית של סוץ, תכף מסיימת את הסדרה, ואם יש לכם המלצות לסדרה חדשה, אני ממש אשמח לקבל המלצות שלכם בתגובות למטה. ליד המיטה אני גם משאירה את הקרם הידיים האהוב והמוכר והידוע של אוקסיטן, זה עם 20% חמת שעה, ובלילה אני אוהבת ככה לשים קרם ידיים במיטה לפני שאני הולכת לישון, ואני אוהבת גם להשפריץ את המיטה שלי בריח טוב של לבנדר, זה מאוד מרגיע ומאוד כיפי, אפשר גם לעשות את זה בקיץ, אני עושה את זה תמיד. ובחורף תמיד ליד המיטה יש לי קצת 100% חמת שעה. 100% חמת שעה, זה הדבר הכי ישיר בעולם, אבל this gets the job done, מה שנקרא. אפשר לשים את זה על השפתיים, אפשר לשים את זה על יובש על הפנים, אפשר לשים את זה על יובש בכפות הרגליים, אני אוהבת לשים את זה מסביב לציפורניים, אבל זה 100% חמת שעה, אז קחו את זה בחשבון שזה מאוד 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 עשיר, ולכן אני אוהבת לשים את זה לידי, ליד המיטה, ככה לפני שאני הולכת לישון, כי זה מאוד קשה ככה למרוח את זה על הידיים ולהמשיך לעבוד על המחשב או לגעת בטלפון, כי זה מאוד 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 עשיר. אז על ארבעת המוצרים מסדרת חמת שעה שאני המלצתי עליהם היום בסרטון, אני השגתי לכם קוד קופון בלעדי לעוקבות שלי ל-10% הנחה. המבצע הוא לשבועיים בלבד, רק לעוקבות שלי ורק באתר עם קוד הקופון שמופיע לכם כרגע על המסך. על ארבעת המוצרים שזה החמת שעה לייט לגוף 15%, חמת שעה לייט 5% לפנים, קרם ידיים חמת שעה 20% ו-100% חמת שעה הקטן שאני שמה ליד המיטה. אז אם זה מעניין אתכם, זה נמצא באתר לוקסיטני עם הקוד בלעדי לעוקבות שלי. בואו נעבור עכשיו לאופנה, כי בחורף זה קצת מבלבל, לפעמים חם לנו, לפעמים קר לנו, אנחנו לא יודעים מה ללבוש. אז לי יש כמה טיפים לגבי איך להתלבש לחורף הישראלי. קצת מהניסיון שלי מקנדה, החום גוף שלנו בעצם בורח כשאנחנו לא עם שכבות. יש משהו בזה שאם נגיד אנחנו לובשים שכבה אחת ואז עוד שכבה מעל, אז מה שקורה שבין השכבות יש גם אוויר, והאוויר הזה הוא גם סוג של מחמם את הגוף עוד יותר. תנסו לדמיין שאם אתם לובשות שתי שכבות, זה כאילו לבשתם שלוש שכבות. אבל אתם מכירות את זה ששמים כאילו גופייה מתחת לבגד, ואז הוא תמיד מתגלגל למעלה, זה ממש מעצבן, ואז נגיד הגב בחוץ או הבטן בחוץ, וזה לא באמת מחמם אותנו. אז אני לאחרונה עברתי לבגדי גוף. זה בגד גוף שאני מאוד אוהבת, הוא של קלווין קליין, הוא סופר יקר, הוא עולה איזה 300 שקל, אני בטוחה שאתם יכולות למצוא דברים קצת יותר זולים, אבל בגלל שאני באמת לובשת בגדי גוף כל יום, אני רציתי משהו סופר איכותי. אז זה משהו שקודם כל שכבה ראשונה שמאוד עוזרת לחמם באמת את אזור הבטן, הגב, החזה. לגבי מכנסיים, אני מוצאת שהמכנסיים שהכי מחממים בחורף זה כמה שיותר צמוד. וכמובן שהבד יהיה עבה. אז אני מאוד אוהבת טייצים, ואני מאוד אוהבת פשוט מכנסיים כמו דמוי אור שמאוד מאוד צמודים, כי אז באמת הרוח לא עוברת דרך זה, וזה, אני מוצאת שהמכנסיים האלה הכי מחממים, ג'ינס לצורך העניין, כאילו הכי פחות מחמם לפי דעתי, אלא אם כן הוא ממש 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 צמוד וסקיני וסטרץ' כזה. את המכנס הזה אני קניתי בקנדה, אבל אני בטוחה שאתם יכולים למצוא מלא טייצים כאלה בכל מיני מרקמים וכל מיני גוונים. אני היום רציתי להראות לכם לוק שהוא כולו מורכב מקאמל, כי אני חושבת שקאמל זה גוון מושלם בחורף. בקיץ הוא כאילו עליי לא עובד, אולי עליכם כן, אני חושבת שהוא מה זה יפה בחורף. רציתי להראות לכם שגם אפשר לגמרי לבוש שמלות, אבל שימו גרביון שקוף ותשימו מגף גבוה שעובר את הברך, ככה זה ירזיק אתכם קצת יותר חמות, יחמם אתם קצת יותר. שוב, הלכתי פה על שיטת השכבות, אז השמלה היא מזרה, המגף הוא מאלדו, מעל זה שמתי עליונית ש... האמת, אני אפילו לא זוכרת מאיפה זה, אבל מה שחשוב בעיניי זה שהעליונית לא תהיה ארוכה יותר מהסמלה, כי אז זה נראה כאילו מצחיק, כאילו אתם ערומות מתחת. אז תמיד שיראו גם את השכבות. זה גם יפה בעיניי, כאילו להראות שכבות זה גם סופר אופנתי וזה נורא מחמיא. אז זרקתי את זה מעל, ומעל זה על ככה לכתפיים, כאילו ללוק, ואם יהיה לי באמת קר, אני יכולה ללבוש אותו כמו שצריך, את הז'קט הזה שהוא ממנגו המשובץ. אבל בואו נדבר על זה שכן, מה לעשות? יש ימים שבא
באמת נורא נורא קר בארץ, במיוחד אם אתם גרים נגיד בצפון או בירושלים, אזורים שכאילו יורד שלג, אז כן, קר, יש ימים שקר בארץ, גם כאן באזור תל אביב ובמרכז יורד לכאילו 4 מעלות, 5 מעלות, 8 מעלות, זה קר, זה כמו טמפרטורות שיש באירופה. אז אני ממליצה כן, שיהיה לכם מעיל אחד טוב, ככה כמו מעיל סקי, מעיל מחמם, שגם לימים האלו זה לא פדיחה, ושאף אחד לא יגיד, זה לא מעיל בשביל ישראל, לגמרי יש מקום בשביל לקנות מעילים כאלה בארץ לפי דעתי, לגמרי יש צורך בזה, ולמה שיהיה לכם קר? עדיף שיהיה לכם קצת יותר חם משל קר, לא? נראה לי. אז המעיל שלי הוא מקנדה גוס, אמא שלי הביאה לי אותו מקנדה, אבל אפשר לקנות אותו גם באירופה, אם יצא לכם להסתובב בעולם, לא מעיל זול, אבל לגמרי מבחינתי investment, זה משהו שהשקעתי בו, והוא יהיה בשביל שנים ושנים ושנים, ואפשר לשים אותו עד מינוס 30, אז גם לחורף שאני טסה לקנדה, או אם אני טסה פעם הבא עוד פעם לאוסטריה, או כל מיני מקומות כאלה שסופר קר, אז יש לי גם מעיל זול. טוב, אני חושבת שכל אחת צריכה מעיל אחד טוב ככה בחורף בארון. והטיפ האחרון בשביל לעזור לכם להעביר את החורף זה לא להזניח ספורט. ספורט זה חלק מאורך חיים בריא וזה חשוב במהלך כל השנה. אז אל תחכו לפסח כדי להיזכר שאוי, אני רוצה להיכנס לביקיני ואני לא שלמה עם הגוף שלי ואני רוצה להתחיל לעשות ספורט. לא. עושים ספורט לא בשביל להיכנס לביקיני, עושים ספורט בשביל שתהיו בריאות, בשביל שתרגישו ביטחון עצמי עם עצמכם, בשביל הלב, בשביל השרירים, בשביל הנפש, בשביל הפרעות קשב וריכוז. ספורט עושה טוב גם לגוף וגם לנשמה, ותקפידו לעשות ספורט לפחות פעמיים בשבוע במהלך כל השנה. אז עם זה אני עכשיו רצה לאימון שלי שאני מאחרת. אז אם אהבתם את הסרטון לא לשכוח לתת לו לייק ואולי לשתף אותו עם חברות בפייסבוק, בוואטסאפ, איפה שבא לכם. שיהיה לכולם סוף שבוע מהמם וחם וכיפי והמשך חורף נעים, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys!